פרשת במדבר שהיה בשבת האחרונה, אז כל ספר במדבר מדבר הרבה מאוד, מלבד המצוות שכתובות שם, על המסעות של עם ישראל במשך 40 שנה במדבר. כל 40 שנה למעשה כלולות בתוך ספר במדבר, כשבפרשת חוקת, שזה בהמשך, יש קפיצה של 40 שנה, מהשנה הראשונה והשנייה לשנה 40. הפרשה הראשונה, פרשת במדבר, הקדוש ברוך הוא מצווה על עם ישראל, נקרא את הפסוק, וידבר השם אל משה ולאהרון לאמור, איש על דגלו באותות לבית אבותם יחנו בני ישראל מנגד סביב לאוהל מועד. יחנו, איש על דגלו למחנה לבית אבותם. מובא במדרש מה זה העניין של הדגלים. מה העניין של הדגלים? הדגלים היה בעצם הקדוש ברוך הוא ציווה את עם ישראל להתחלק לארבעה מחנות, שבכל מחנה יש שלושה שבטים: דגל מחנה יהודה במזרח, דגל דגל מחנה יהודה במזרח, דגל מחנה ראובן בדרום, דגל מחנה אפרים במערב ודגל מחנה דן בצפון, כשבכל דגל שלושה שבטים, כמו שכתוב בפרשה. המדרש אומר, מדוע הקדוש ברוך הוא ציווה על עם ישראל את הסדר הזה, שבשעה שהקדוש ברוך הוא התגלה לעם ישראל בהר סיני לתת את התורה, ואז הוא ירד עם צבאות צבאות, גדודים גדודים של מלאכים, ועם ישראל, כל עם ישראל זכו לנבואה במדרגה מאוד גבוהה בזמן מתן תורה, ועם ישראל ראו את הדגלים, ראו את המחנות של המלאכים מסודרים בדגלים, כמו שיש בפרשה שלנו מצווים, עם ישראל צוו על דגלים. עם ישראל ראו שגם המלאכים מסודרים בסדר של דגלים. ואומר המדרש, והתאבו, עם ישראל התאבו שגם להם יהיה את הזכות הזאת להיות מסודרים כדגלים. בגלל ההשתוקקות, בגלל הרצונות של עם ישראל לדגלים, לכן הקדוש ברוך הוא ציווה את עם ישראל בסדר של הדגלים. שואלים את השאלה, מה העניין שעם ישראל כל כך השתוקקו לעניין של הסדר של הדגלים? אחרי הכל ראו את הקדוש ברוך הוא יורד, את כל המלאכים, גדודים, גדודים של מלאכים יורדים על הר סיני לתת את התורה לעם ישראל. ראו מראות הרי מופלאים מאוד. כתוב, וכל העם רואים את הקולות. יש ספר שנקרא, שרתי את השם שלו, מחנה יהודה כמדומני הוא נקרא. על כל פנים כתוב בספר הזה שעם ישראל ראו את כל הדורות. מה זה וראו, וכל עם ישראל רואים את הקולות? מה זה רואים את הקולות? הרי קולות לא רואים, קולות שומעים, אלא זכו שיפתח להם חוש חדש לגמרי של ראיית הקולות, וראו את כל מה שעתיד להיות, כל ההיסטוריה עד סוף כל הדורות, עד ביאת משיח צדקנו. ראו את כל זה עם ישראל, ראו את כל המלאכים. ודווקא לעניין של הדגלים מאוד מאוד השתוקקו עם ישראל, דווקא לעניין של הסדר של הדגלים. שואלים את השאלה, מה זה הנקודה של ההשתוקקות לדגלים, שהאומות העולם מפתים את עם ישראל, אז עם ישראל אומרים להם, מה תחזו בשונמית כמחולת המחניים? אומר המדרש, מה זה מה תחזו בשונמית כמחולת המחניים? מה תפתו אותנו אחרי שאנחנו ראינו את הדגלים? ואחרי שאנחנו היינו גם בסדר של דגלים במדבר, מה תפתו אותנו? לכאורה זה קשה מאוד. מה המציאת חן המיוחדת שהייתה דווקא לעניין של סדר הדגלים לעם ישראל? אומר, זה כתוב הרבה בספרים, זה כתוב בלקוטי הלכות ובעוד ספרים, שבאמת יש פה יסוד מאוד עמוק בנקודה של הדגלים. העניין של הדגלים זה למעשה מלמד על סדר פנימי שאצל המלאכים, כל מלאך ומלאך יודע בדיוק את המקום המדויק והאמיתי שלו. אף אחד לא שואף למקום אחר. עם ישראל ראו את הסדר הפנימי הזה והשתוקקו לסדר הפנימי הזה. וזה בסדר הדגלים, הקדוש ברוך הוא גילה להם בעצם את הסדר האמיתי של כל שבט ושבט, כל משפחה ומשפחה וכל יהודי ויהודי. מה זה העניין של הסדר המדויק? מובא בספרים הקדושים, מובא שכל יהודי יש לו, קיבלנו מתנה טובה. אנחנו אומרים בבוקר, כל בוקר אנחנו אומרים לקדוש ברוך הוא תודה על המתנה הזאת.
אלוהי נשמה שנתת בי תהוריי, אתה וראתה, אתה יצרת, אתה נפחת בי וכולי. הנשמה, למעשה זה כתוב, זה הנשמה האלוקית שבקרבנו, שזה חלק אלוהה ממעלה, ממעל. ברגע, ככל שהנשמה מתגלית לנו, ככל שאנחנו זוכים יותר לקבל את הארת הנשמה, למעשה האדם מתחבר עם המקום האמיתי שלו. לכל יהודי, מתחילת הבריאה, מתחילת בריאת העולם, באמת ליתר דיוק, לפני בריאת העולם זה עוד היה, כי ישראל עלו במחשבה תחילה, והעולם נברא בדיבור. מכאן בעל התניא מדייק שנשמות ישראל קיימים עוד לפני הבריאה. מה הדיוק? בעל התניא, זה דיוק של בעל התניא, דיוק נפלא מאוד. אומר בעל התניא, מה קודם? מחשבה לדיבור או דיבור למחשבה? ודאי שמחשבה קודמת לדיבור, אדם מדבר לפי המחשבה. אומר, הקדוש ברוך הוא ברא את העולם, ויאמר אלוהים יהי אור ויהי אור, וכן הלאה. בעשרה מאמרות ברא הקדוש ברוך הוא את הבריאה, זאת אומרת שהבריאה נבראה על ידי דיבור. ומצד שני אומר, חז"ל אומרים, ישראל עלו במחשבה תחילה. זאת אומרת שישראל עלו במחשבה של הקדוש ברוך הוא לפני בריאת העולם. בבריאת הנשמות, עוד מובא, למעשה זה כתוב גם בגמרא במסכת חגיגה, שאמר לעולמו די. מה הכוונה אמר לעולמו די? הכוונה שלכל נשמה יהודית יש לה את המקום השלם ביותר, המושלם ביותר, ששם היא רוצה להיות. למעשה לכל אחד מאיתנו, לכל יהודי, יש השתוקקות פנימית אחת להגיע למקום הכי הכי מדויק והכי נכון שלה. ברגע שהאדם מגיע למקום הזה, למעשה האדם נמצא באושר השלם שלו. הוא אדם לא מקנה, אדם לא כועס, אדם לא מקפיד. הטוב השלם שיש לאדם ברגע שהוא מגיע למקום שלו. ברגע שאדם מגיע למקום שלו, הוא גם לא רוצה, הוא לא רוצה שום דבר של מישהו אחר. מדוע לא? כי לא חסר כלום. ברגע שאדם מגיע למקום שלו, יש לו כזאת שלמות, שאנחנו אפילו, אנחנו יכולים אולי קצת להתבונן בשכל, אנחנו לא יכולים להבין עד כמה זה שלם, שאדם לא ירצה לעולם של משהו של מישהו אחר, את החלק של מישהו אחר. המקום הזה, למעשה, לפני שאדם בא לעולם, הקדוש ברוך הוא מראה לנו את המקום. אומר הזוהר הקדוש, שהקדוש ברוך הוא לוקח כל נשמה, מראה לה בדיוק את המקום שלה, לשם היא צריכה להגיע. אבל, ברגע שהנשמה יורדת לעולם, בדרך יש שלבים, שכתוב בספרים הקדושים, איך הנשמה יורדת לעולם, זה תהליך, זה לא דבר פשוט, להוריד את הנשמה לעולם. בדרך הנשמה מקבלת מתנה טובה, נפש בהמית, רק מקבלת גוף, רק מקבלת עוד שיגעונות, שאיפה שאדם נולד, איפה שאדם גדל, ולאט לאט מתחילים להיכנס לאדם, כל השיגעונות, התאוות, המידות, כל זה, זה למעשה זה לא אנחנו, זה מלבושים נפשיים ורוחניים שמתלבשים עלינו. מה הקדוש ברוך הוא רוצה באיתנו בכל זה? ודאי, תורה ומצוות, אבל מה תכלית התורה והמצוות? התורה והמצוות למעשה זה דרך להורות לנו איך אנחנו חוזרים עם הגוף, עם הנפש הבהמית, עם השיגונות, עם הבלבולים של העולם הזה, איך אנחנו חוזרים למקום שלנו, שזה נקרא בחינת הנשמה האלוקית, חלק אלוקה ממעל. הניסיון שלנו בעולם זה הניסיון הזה. המידות הלא טובות, התאוות של העולם הזה, רצונות, שיגונות, דמיונות של העולם הזה, כל הזמן מבלבלים אותנו, שצריך לדעת, כל רצון של העולם הזה הוא סותר בעצם, הוא מנוגד לרצון הפנימי שלנו, של הנשמה האלוקית, לאן שאנחנו רוצים להגיע. מה עם ישראל ראה כשהוא ראה את סדר הדגלים אצל המלאכים? הוא ראה איך כל מלאך ומלאך נמצא בדיוק במקום הכי מדויק שלשם כך הוא נברא. אין, אצל המלאכים אין פספוס בדבר הזה. מדוע לא? מדוע אצל המלאכים אין שום טעות בדבר הזה? הסיבה היא פשוטה, אין להם יצרה. ברגע שאין להם יצרה, אין להם את היצרה שלנו, אין להם גאווה, אין להם כעס, אין להם הקפדה, אין להם בלבולים של תאוות הגשמיות של העולם הזה. ממילא, ברגע שאין את זה, באופן טבעי, האדם כבר יודע איפה הוא צריך להיות. גם המלאכים, באופן טבעי, הם יודעים בדיוק את המקום שלהם. זה מה שהתאבו, עם ישראל התאבו לסדר הדגלים, הם התאבו לתיקון הזה, שהקדוש ברוך הוא יעזור לכל אחד להגיע בדיוק למקום המדויק והנכון שלו, שזה מה שיהיה בזמן שיבוא משיח צדקנו. כי מה זה כל העניין של הגאולה? כל העניין של הגאולה זה להביא כל יהודי למקום הנכון והאמיתי שלו, שהמקום הנכון והאמיתי שלו, הפנימיות של זה, קצת נרחיב בזה בהמשך, אבל הנקודה הפנימית זה בעצם להתחבר עם הקדוש ברוך הוא. כי באמת התענוג, השמחה, העושר, המנוחה, הגן עדן זה התחברות של מוח ולב, כל הבחינות הפנימיות שבתוכנו, מתחברים עם הצינור של הקדוש ברוך הוא. ברגע שאנחנו מתחברים איתו,
אנחנו לא רוצים שום דבר אחר, כי שם זה השמחה והאושר המושלם ביותר. ראו עם ישראל את הסדר אצל המלאכים, ראו את הסדר הפנימי, השיגו אז איך שכל מלאך נמצא בדיוק במקום הנכון והמדויק שלו, לזה התאבו המלאכים. לכן כתוב במדרש שאומות העולם באים לעם ישראל ואומרים לעם ישראל, בואו, תהיו אצלנו חשובים. מדוע? כי ברגע שיהודי יוצא לאומות העולם, מיד אנחנו מצליחים. בזכות התורה, בזכות השכל, בזכות הנשמה האלוקית, אז הקדוש ברוך הוא נתן לנו הרבה יכולות, הרבה כישרונות, הרבה הצלחות בענייני העולם. באמת הגויים רק רוצים אותנו. הם מאוד מאוד רוצים אותנו. הם יודעים את זה. בפנימיות שלהם, הגויים יודעים שבלי כמה יהודים שיהיו איתם ביחד, לא צריך אפילו הרבה, אבל חייבים להיות כמה יהודים. למה? כי גוי אין לו התחדשות המוחין. גם בשיגונות אין לו התחדשות המוחין. מגיע לשם הנשמה היהודית, מיד יש התחדשות של המוחין. הם ממשיכים את כל התאוות, כל השיגונות, חייבים את המוח היהודי. על זה ישראל אומרים לגויים, מה תחזו בשונמית כמחולת המחניים? מה אתם יכולים לפתות אותנו אחרי שאנחנו ראינו את התענוג של להיות מסודרים בדגלים? שראינו את האור ואת התענוג האלוקי, מה אתם יכולים להציע לנו? ישולמית המחניים אמרת. המחניים בגימטריה זה נחמן. יפה. ברוך אתה אדוני מלך העולם שהכל נהיה מדברו. אז זה היה בעצם העניין של הדגלים. זה הסדר שעם ישראל זכה להשיג אותו בשעה שעם ישראל היה במדבר. עם כל זה, כמובן שזה לא היה בשלמות, זה לא היה בשלמות כפי שזה יהיה בזמן שיבוא משיח צדקנו. כי עדיין נשאר בחינות של פיתויים של היצר הרע, זה דור דעה, זה היה דור מאוד מאוד, מאוד מאוד גבוה, גם המלחמה כנגדו הייתה מלחמה רוחנית מאוד גבוהה של היצר הרע, ולכן הצליחו לקלקל את הסדר הזה לאותו הדור. עכשיו נדמיין קצת יותר לעומק של הדבר בעבודה שלנו, מובא בספרים הקדושים שיש במבנה של האדם. הרבה שואלים, הרבה חוקרים בעולם, בכל ההיסטוריה, מסה את תורת הנפש. תורת הנפש זה להבין מי אנחנו בכלל, מה מפעיל אותנו, מה אנחנו רוצים. צריך לדעת שתורת הנפש הכי מדויקת, הכי אמיתית יש בתורה. בתורה שלנו יש את התורה הכי אמיתית, מהסיבה הפשוטה. מכיוון שברגע ש... איזה מהנדס, מאוד מאוד, אחד מהמהנדסים הכי גאונים בעולם. עכשיו, הוא מהנדס למכונות כביסה. הוא יצר, עכשיו, הוא בנה מכונת כביסה חדשה לגמרי. אף אחד בעולם לא יודע את השכלולים שלה. הכל זה דיגיטלי, זה אלקטרוני, משהו שעוד לא היה מעולם. עכשיו, אם נשאל את השאלה, מי יודע להפעיל את המכונה הזאת? מי יכול לכתוב בעצם ספר הוראות להפעלת המכונה הזאת? רק המהנדס יכול. הקל וחומר, אלף אלפים, אין סוף פעמים, מי שברא את המכונה המשוכללת הזאת שנקראת אדם, ברא אותה, הוא יכול לתת לנו את הספר הוראות הכי מדויק, שזה בעצם התורה, המצוות, הצדיקים, זה בעצם הספר הוראות איך לחיות נכון. זה לדעת כמה שינסו להתחכם ולמצוא אין סוף דרכים, בסופו של דבר יהודי יגיע למקום שלו, יהודי חייב להגיע למקום שלו, זה רק הוא בודק, שבעצם... אין דרכים אחרות. זה מה שהקדוש ברוך הוא אומר. אני מציע לכם לכתחילה, תלכו בדרך התורה והמצוות. אתם רוצים לבדוק דרכים אחרות? לכו, תבדקו. תראו, בסופו של דבר כל יהודי יגיע בחזרה, כי יראה שבעצם אין דרך אחרת. אין לנו דרך אחרת לחיות, אלא על ידי הדרך של התורה ושל המצוות. בתוך התורה יש פירוט, יש כניסה לעומק, של להבין בעצם קצת דברים שקשורים לנפש שלנו, יותר בפנימיות. ואחד היסודות הראשונים בזה, זה הזוהר הקדוש, אחר כך כל המפרשים ורבנו ארי, מרחיבים בדבר הזה, ומלמדים אותנו שחלוקה ראשונה בנפש, הנפש מתחלקת לחמישה חלקים. מה שאנחנו רואים את זה הרבה פעמים בספרים הקדושים, נפש, רוח, נשמה, חיה יחידה. שצריך לדעת שהנפש, רוח, נשמה, חיה יחידה, זה הראשי תיבות שהרבה משתמשים בזה, זה נרנחי. גימטריה 318, גימטריה אליעזר, ככה זה יוצא. כל הנרנחי זה יוצא אליעזר. על כל פנים, כל אחד מהבחינות האלה זה בעצם
אור אלוקי שמושפע אלינו, כאשר לכל אחד יש את הגוון שלו ואת המהות שלו. יש הבדל בין הנפש לרוח, בין הרוח לנשמה וכן הלאה. העבודה שלנו בעולם הזה זה למעשה לזכות להאיר את ההערות האלה בתוכנו. זאת אומרת, כאשר אנחנו זוכים להתחזק וללכת בדרך התורה והדרך שהצדיקים מלמדים אותנו, כי הצדיקים למעשה, צריך לדעת, הם מלמדים אותנו את דרכי התורה. לא שהצדיק יש לו איזה המצאות משלו, חס ושלום. כל המהות של הצדיק זה שהוא בטל ומבוטל התורה, ואז הוא דרכו עובר אלינו בעצם הדעת האמיתית והמדויקת של התורה. וככל שהצדיק יותר מזוכח ויותר תיקן את עצמו, כך עובר אלינו דרכו דרכי התורה. כי אין שום דבר מעבר לתורה. והרבה פעמים שאנחנו מזכירים את מושג הצדיק, הצדיק מגלה לנו את התורה. רק שבכל דור ודור, לכל אדם ואדם, זה משתנה מזמן לזמן, גם דרכי התורה משתנים. דרכי התורה, הכוונה, התורה היא אחת ונצחית. אבל המלבושים שלה, העצות שלה, הדרכים שלה, הן משתנות כפי המציאות של הדור. והעבודה שלנו על ידי התורה וההתקשרות עם הצדיקים, זה לזכות כל פעם להאיר בתוכנו עוד בחינה. בהתחלה זה תמיד הולך מלמטה למעלה, בהתחלה זה נפש, אחר כך רוח, אחר כך נשמה, חיה, ויחידים בדורות זכו גם לבחינת יחידה, וכל העניין של משיח צדקנו זה שהוא נקרא יחידה הכללית. מה הכוונה שהוא היחידה הכללית? שהוא יוכל להאיר לכל אחד את בחינת היחידה שלו. ומה שבמשך הדורות היו חסידים או תלמידים שאמרו על הרב שלהם שהוא משיח, זה לאו דווקא הייתה טעות. הוא באמת זכה לבחינת יחידה, אבל יחידה כללית. מה זה יחידה כללית? שיוכל להעיר לכל נשמות ישראל, ללא יוצא מן הכלל. את היחידה הפרטית שלהם, זה רק משיח צדקנו, יזכה לקבל את זה, כשיגיע הזמן. ההתרה הזאת, היא נקראת יחידה דיחידה, היא מחכה בשמיים להתאתר במי שיזכה לגאול אותנו, היא מחכה להתאתר. זה הכוונה, משיח נמצא בהיכל כן ציפור, כי משיח יכול להיות שהוא חי איתנו בדור, אבל לא בכך שהוא יודע, אנחנו לא יודעים. אולי הוא יודע, אולי הוא לא יודע, אולי קיבל, לא קיבל. אבל על כל פנים, הנשמה האור הרוחני שיגל את כולם, שזה יקרה יחידה דיחידה, זה עדיין נמצא בהיכל כן ציפור. עד הרגע שהגיע הזמן, ואבא הקדוש ברוך הוא פשוט יוריד את זה. ואז לא יהיו קושיות, לא יהיו שאלות. היום שואלים מי זה המשיח, אבל באמת, ברגע שזה ירד לעולם, כבר לא יהיו שאלות. אז העבודה שלנו זה כל פעם לזכות להיר בתוכנו מבחינת נפש, מבחינת רוח, מבחינת נשמה, מבחינת חיה, מבחינת יחידה, כאשר לכל אחד מהחלקים האלה יש את המהות של העבודה שלו. האור שנקרא נפש, זה מבחינת, זה הצמאון וההשתוקקות של האדם להתקרב לקדוש ברוך הוא, זה מבחינת צמא לך נפשי, קמה לך בשרי, ונפשי ויתך בלילות. לכן הלשון של צמאון והשתוקקות הוא שייך דווקא לעניין של הבחינה של הערה של הנפש. אבל כנגד כל אחד מהבחינות האלה יש יצר רע כנגד זה. זה לעומת זה עשה אלוקים, כי זה העבודה שהקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו בעולם הזה. כנגד הנפש האלוקית, האור האלוקי, זה להרגיש את הצמאון ואת ההשתוקקות לעולם, לקדוש ברוך הוא, מה יש כנגד זה? יש את התאוות הגשמיות של העולם הזה, הם עומדים כנגד זה. כשאנחנו רוצים לאכול עוגות קצפת, שניצלים וכן הלאה, זה ההשתוקקות לגשמיות, זה בעצם המסך על החלק של הנפש. פה כמובן כולנו יודעים שזה עבודת חיים, למעט בזה, להתגבר על זה, להתמודד עם הדבר הזה. אז העניין של הנפש זה בעצם הצמאון, ההשתוקקות, גם לקדוש ברוך הוא וגם לתורה. לכן חז"ל אומרים גרסה נפשי לתאווה, זה הגרסה של התורה. אז גם כאן אנחנו רואים את העניין של הנפש, שזה ההשתוקקות, או צמא לך נפשי, קמה לך בשרי, או נפשי ויתך בלילות, שכל זה לשונות של השתוקקות וצמאון להתקרב לקדוש ברוך הוא ולהתקרב לתורה. שתי בחינות והדבר הזה. אז זה נקודת הנפש. נקודת הרוח היא כבר יותר נקודה שכלית, נקודה יותר שכלית, שככל שאנחנו זוכים יותר ללמוד תורה, את פשט התורה, מה שאנחנו לומדים כולנו זה פשט התורה, אז שיכול שאנחנו זוכים ללמוד את פשט התורה, אנחנו מקבלים את בחינת הערת הרוח. כאשר הערת הרוח זה להתחיל להבין את דרכי השם,
איך אנחנו יכולים להבין את דרכי השם? התורה מלמדת אותנו להבין את דרכי השם. כנגד זה, מה עומד כנגד זה? כמובן כל החוכמות החיצוניות. עומדות כנגד השכל והדעת של השכל והדעת של התורה. יש צדיקים שיכלו ללמוד חוכמות חיצוניות. ידוע על צדיקים גדולים שידעו את כל החוכמות החיצוניות. אבל אצלהם זה לא היה, זה לא היה בבחינת פגם וחסרון. מדוע? כי הם ידעו שהחוכמות החיצוניות הן מבחינת כלים ועזרה בעצם לחוכמה האמיתית, ולתו לא. לא יותר מאשר כלים ועזרה לחוכמה האמיתית. והצדיקים שכבר מאוד זיכחו את עצמם, לא היה להם, לא היה להם בעיה בעצם ללמוד גם את החוכמות החיצוניות, והשיגו את זה במקומות מאוד מאוד, מאוד גבוהים, גם את החוכמות החיצוניות. כל עוד האדם לא זיכך את בחינת הרוח, אז החוכמות החיצוניות יכולות להזיק. מדוע? אומר בעל התניא שהחוכמות החיצוניות בטבעם מולידות גאווה בלב האדם. ומרחיקות את האדם מאוד מהקדוש ברוך הוא, מרחיקות את האדם מאוד מבין אדם לחברו. זה הרבה מחלות נפש יש בזה. אלא אם כן, זה אותם צדיקים שיכלו לשעבד את כל החוכמות החיצוניות לחוכמות התורה. להשתמש בזה הרבה רק בשביל התורה, ולכן זה חז"ל מדמים את החוכמות החיצוניות כשפחה ואת התורה כגבירה. השפחות יכולות לשמש את הגבירה, הם צריכים לשמש אותה. זה בחינת הרוח. בחינת הנשמה זה כבר ההשגה וההתבוננות בפנימיות התורה. זה ההבנה יותר בדרכים, סודות שהקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם ואת הבריאה, זה בחינת נשמה. בחינת חיה זה כבר מדרגות מאוד גבוהות של התקרבות לקדוש ברוך הוא, אבל עדיין מתוך יראה ובושה. זה בחינת החיה, זה התקרבות גדולה מאוד, שאדם מרגיש את הנוכחות של הקדוש ברוך הוא, זה נקרא יראת החיה. לפעמים אנחנו זוכרים קצת להרגיש את זה, זה ההגדרה בספרי החסידות ליראת החיה, זה להרגיש את הנוכחות של הקדוש ברוך הוא. היחידה של זה, שבעצם כולנו משתוקקים, כל נשמות ישראל משתוקקים לבחינה של היחידה, זה כבר הקרבה, הקרבה של עם ישראל לקדוש ברוך הוא. וכמו שרשי כותב, שלעתיד לבוא נתהלך איתו בגן עדן, שעם ישראל, נשמות ישראל יוכלו להתהלך עם הקדוש ברוך הוא בגן עדן, ולא לפחד מזה. יראת הכבוד תמיד תהיה בוודאי, אבל נוכל ללכת איתו, גם אם מתוך יראת כבוד, נוכל ללכת איתו, רשי כותב, נוכל ללכת לטייל איתו בגן עדן עם הקדוש ברוך הוא. אז הבחינה הזאת, הבחינה של היחידה, זה נקרא ההתכללות השלמה, ההתקשרות, ההתחברות השלמה של הנשמה עם הקדוש ברוך הוא, של האדם עם הקדוש ברוך הוא, וכולנו בעצם משתוקקים להארת היחידה. זה בעצם הפנימיות של כל מה שאנחנו רוצים באמת, זה בעצם לקבל את הארת היחידה שבה אנחנו קרובים לקדוש ברוך הוא. העניין של הדגלים זה היה אור של היחידה שירד על עם ישראל. ברגע שיורד אור של יחידה, אדם יודע לבד כבר את מקומו. הוא יודע לבד איפה הוא צריך להיות, וזה כבר כתוב בספר ראשית חוכמה, בשער הענווה, שמי שזוכה למדרגה הזאת, כבר לא צריך מישהו שמדריך שיגיד לו מה לעשות. הנשמה שלו כבר מגלה לו מה הוא בדיוק צריך לעשות. שיבוא משיח צדקנו, כל יהודי כבר ידע את המקום האמיתי שלו בלי מדריך. לא צריך לה כבר, מה משיח יחדש לנו? יחדש לנו חידושי תורה מופלאים, יגלה לנו השגות, יגלה לנו עולמות, יעלה אותנו מדרגה למדרגה. אבל האדם כבר ידע את המקום האמיתי שלו ומה הוא צריך לעשות כבר מעצמו, לבד הוא ידע. כי זה נמצא בתוכנו. נמצא בתוכנו, הבחינה הזאת היא קיימת בתוכנו. כרגע היא מתחת הרבה מסכים, יש לנו הרבה הסתרות מהנקודה הזאת. איך אנחנו זוכים עכשיו, שכרגע אין לנו את הדגלים, אנחנו מקווים שאולי עד הבוקר כבר יהיה, אבל כרגע עדיין אין לנו את הדגלים, ויש לנו אין סוף בלבולים, בפרט עכשיו שכל העולם רועש וגועש מכל מה שקורה, אז איך אנחנו זוכים לעשות עבודה של התחברות עם הנקודה של היחידה? מהי הדרך, הלכה למעשה, שאנחנו זוכים לזה? אז כתוב, למעשה, זה נרמז בפסוק. בפסוק של איש על דגלו באותות, לבית אבותם, יחנו בני ישראל, מנגד סביב לאוהל מועד יחנו. קודם כל זה העניין של אוהל מועד. אוהל מועד זה בית המקדש,
זה רק בית המקדש הארעי שהיה שנדד עם עם ישראל במדבר, אבל זה בחינת בית המקדש. יש ספר שנקרא ספר דרשות הר"ן. הר"ן היה אחד מגדולי הראשונים, השם המלא זה רבנו ניסים, אחד מגדולי הראשונים, והוא כותב בספר דרשות הר"ן שמאז שחרב בית המקדש, איפה יערת הבית מקדש שורה? אומר הר"ן בדרוש שמיני, אומר זה שורה בקברות צדיקים ואצל הצדיקים. זאת אומרת שבעצם הצדיקים האמיתיים שעוסקים בתיקון עם ישראל, אצלהם שורה עליהם, והר"ן כותב, וכן ראוי מחמת קדושתם וטהרתם שהערת בית המקדש תהיה גם בקברות צדיקים. במקום שהם נחים שם, הנשמה שלהם שורה שם, בחינה של הנשמה שלהם שורה שם, על ידי ההתחברות וההתקשרות שלנו עם הצדיקים, על ידי זה אנחנו זוכים לקבל את ההערה הזאת. גם בצדיקים חיים. כן, הר"ן אומר מפורש. צדיקים חיים וקברות צדיקים. כל דבר למעלה, אנחנו צריכים שיהיה משהו כנגדו למטה כדי להמשיך את ההשראה שלו. הצדיק הוא עכשיו ממשיך את ההשראה של הבית מקדש למעלה, ממשיך את זה למטה. בעיקר העבודה שלנו זה העניין של ההתקשרות עם הצדיקים. ההתקשרות עם הצדיקים, רבנו אורי כותב שעיקר ההתקשרות עם הצדיקים זה שזוכים, וזו זכות גדולה מאוד שאדם זוכה להרגיש אהבה לצדיק. אבל באמת כל התקשרות, לכן, אפילו אם אדם לא, בפרט ביום יום אנחנו לא זוכים תמיד להרגיש אהבה, להגיד הרי אני מקשר את עצמי עם כל הצדיקים. זה מעלה מאוד גדולה, העניין הזה של להגיד הרי אני מקשר, להדליק נר לצדיק, ללמוד תורה של צדיק, לדבר גם סיפורי מעשיות מהצדיקים, כל זה מקשר את הלב שלנו עם הצדיק. ואז רבנו אומר בתורה נונטט, בלקוטי מוהר"ן, זו תורה שנקראת היכל הקודש, שעל ידי ההתחברות וההתקשרות עם הצדיקים נעשה דבר שנקרא מסילות בלבבם. מה זה מסילות בלבבם? נעשה דרך כביש, זה אנחנו סוללים כביש דו סטרי מהלב שלנו לצדיק ומהלב של הצדיק אלינו. מה זאת אומרת? במי נוסע על הכביש הזה? אז אומר רבנו, מה שיש בלב של הצדיק עובר אלינו, והשם ירחם שמה שיש לנו בלב עובר אל הצדיק. מסכן הצדיק, מה הוא צריך לסבול את הלב שלנו? אבל הבן אומר שמה הוא מקבל על עצמו את זה. זה לא פשוט. לכן צריך לא לחלוק ולא לדבר על הצדיקים האמיתיים. על אף אחד לא צריך לדבר, אבל בפרט לא על הצדיקים האמיתיים. כמה צער אנחנו גורמים להם. אנחנו אומרים, הרי אני מקשר את עצמי עם הצדיקים, וכמה צער אנחנו גורמים להם. בסדר, הם מקבלים את זה באהבה. אבל בכל אופן, לפחות לכבד אותם על זה שהם מוכנים לסבול את הלב שלנו. כל השטויות, כל הדמיונות שלנו עוברים אליהם, אבל מה שאנחנו צריכים לקבל זה את ההערה מהם. ההערה מהם, שזה רבנו אורי כותב שזה בעיקר נעשה על ידי הרגשה שאדם מרגיש אהבה לצדיק. לכן לימוד התורה של הצדיק, להגיד הרי אני מקשר, הדלקת לצדיקים, אז עצות, זה מחבר אותנו איתם. מה? לנשמה שלו, לרוח הקודש שבו, לדעת שבו. מה? לדעת שלו, כן, כן. הדעת שלו גורם להרגיש קרוב לשם, כאילו, אני רוצה להבין. כן. אתה צודק שאין פה משהו לגוף, בפרט שבאמת האהבה לצדיקים זה בין צדיקים חיים, בין צדיקים שנפטרו, אבל ודאי שזה לא לגוף שלהם, ודאי שזה לחלק הנשמה שלהם. ומתי מתגברת ומתעצמת האהבה אצל הצדיק, אצלנו, כלפי הצדיק, שאנחנו משיגים כמה מסירות נפש הוא עושה בשבילנו, כמה הוא מוכן לסבול איסורים בשבילנו. זה נקודה שמאוד מעוררת בתוכנו את האהבה. גם וזה טוב מאוד להתבונן בזה, שאדם יתבונן, כל אחד מה שהוא זוכה להתחזק ברוחניות, לראות שבעצם אנחנו מקבלים מתנות חינם. ההתחזקות ברוחניות זה מתנות חינם. עכשיו, אנחנו מזהים, אפשר לזהות, פתאום שאדם מקבל מתנה. פתאום אדם רואה, מה עשיתי בשביל בכלל לחזור בתשובה? מה עשיתי בשביל בכלל ללמוד תורה? איזה זכות בכלל יש לי? הרי כל אחד יכול לראות שבאמת מצד עצמו הוא לא עשה שום דבר. אז קודם כל לראות את העניין של יש פה מתנה. אחר כך, החלק השני של זה, זה לראות מאיפה נמשכה המתנה הזאת. בזכות מה המתנה? צריך לדעת, האיסורים שהצדיקים
קיבלו ומקבלים על עצמם עבורנו, בזכות זה נמשכים אלינו המתנות האלה. זה מחבר את האדם באהבה גדולה מאוד לנשמה של הצדיק, שבזכותו אנחנו מקבלים את זה. ואז רבנו הרי אומר שעיקר ההצלחה וההשגות של האדם בעולם הזה, זאת אומרת, מה אנחנו מקבלים? הלב שלו עובר אלינו, מה אנחנו מקבלים? קודם כל מקבלים לב יהודי, מתחילים לקבל קצת לב יהודי, זה דבר אחד. דבר שני, אנחנו מתחילים לקבל דעת. דעת זה להתחיל להסתכל על כל המציאות אחרת. כי אם כל אחד מאיתנו יכול לבדוק את עצמו, מצד עצמנו אנחנו רואים את הטבע של העולם. יש פה כוחות, יש פה בני אדם, יש פה טילים, יש פה פצצות, יש פה מאורעות שקורים בעולם. זה הדעת הטבעית. זה הדעת הטבעית. זה בלי שום רוחניות. הרוחניות של הדעת זה להתחיל לראות את ההשגחה הפרטית בתוך כל המאורעות. יש רבנו ארי כותר שכל אדם יש לו מצד עצמו, מצד הטבע, מצד הבריאה, נפש ורוח. נפש ורוח, כשמקדשים אותם, זוכים להערה רוחנית. אבל נפש ורוח, אדם יכול להיות פרופסור. בנפש ורוח אדם יכול להיות פרופסור של 10 מדעים, במדעים הכי קשים בעולם. אבל לראות את הקדוש ברוך הוא, זה כבר חייב להיות הערה של הנשמה. זה כבר הערה הרוחנית היותר גבוהה. אז הצדיקים מאירים בנו את הנפש חיה ויחידה. ככל שאדם זוכה להתקרב לצדיק, הם מאירים בנו את זה, פתאום אנחנו מקבלים דעת. ועיקר הדעת, עיקר תיקון הדעת, כתוב, מה משה רבנו אומר? וידעת היום, והשיבות אל לבבך, כי השם הוא האלוקים. השם הוא האלוקים זה ההשגחה פרטית לראות בתוך הטבע. בתוך המציאות של העולם הזה, זה לראות את ההשגחה הפרטית. אז זה מה שאנחנו מקבלים מההתקשרות שלנו עם הצדיקים. רבנו מגלה גם, באמת זה כבר כתוב לפני זה, זה כתוב בספרים לפני זה, שהקדוש ברוך הוא נותן לצדיקים, כשאנחנו אומרים הצדיקים, כל עמך צדיקים, כל עם ישראל צדיקים, ועמך צדיקים כולם, אבל יש צדיקים שזה נשמות מיוחדות שעוסקות בתיקון נשמות ישראל. זה מבחינת צדיק האמת, והצדיקים האלה מקבלים הערה רוחנית מאוד מאוד גבוהה, אין לנו שום השגה בהערה הזאת, שבסיפורי מעשיות, במעשה מבעל תפילה, רבנו מרמז על העניין הזה. זה הסוד שנקרא הלנדקארט. יש שם מושג שנקרא הלנדקארט, שרבנו אומר שזה כל הדרכים שעולות מארץ לשמיים. ואז רבנו אומר, זה כל הדרכים שעולות מארץ לשמיים, וזה כל הדורות. כלומר, הדרכים האלה הם גם הם במשך הזמן. לכל דור ודור יש את הדרכים שלו, לכל מקום ומקום, לכל יהודי ויהודי יש את הדרך שלו. המשמעות, שרבנו דיבר בלשון משל, המשמעות של הלנדקר זה ההשגה של הצדיק, שהוא רואה כל יהודי איפה הוא נמצא, את הארציות שלו, הכוונה, את כל השורש שלו, את כל מי האדם הראשון, איכן אדם מושרש באדם הראשון, שכל החטאים שלנו, כל הניסיונות שלנו קשורים לשורש של כל אחד ואחד מאיתנו באדם הראשון, את כל הגלגולים, את כל המציאות העכשווית שאדם נמצא בארץ, והצדיק רואה כיצד לעלות את האדם מהארץ לשמיים, שזה סוד הלנדקארט. זה השגה שאנחנו רק יכולים להגדיר אותה, אנחנו לא יכולים להתחיל להבין בכלל מה זה הדבר הזה, לראות יהודי, לראות נשמה יהודית ולראות את כל הדרכים שהוא צריך להגיע לתיקון שלו. לכן כשאנחנו זוכים להתחבר ולהתקשר עם הצדיק, אז הוא מוליך אותנו בדרך הזאת. לפני כמה שנים שאל אותי ידיד שלי, שאל אותי למה יגרה חלקנו, הוא שאל על הדור שלנו. הוא אומר, היו דורות, היו צדיקים שאנחנו יודעים סיפורים על רבנו ארי, על הבעל שם טוב, על רבנו. אדם היה מגיע לצדיק והיה אומר לו את כל הוא היה אומר לו בדיוק, תעשה א', ב', ג', ד', אתה תזכה לתיקון שלך. לפעמים ידוע שהצדיק היה הופך לאדם את כל החיים שלו. לפעמים גם היה מוריד אותו לגשמיות כדי להעלות אותו. היה סיפור ידוע מהבעל שם טוב, שאמר לאיזה רב אחד, שהוא שאל אותו מה התיקון שלי, אמר לו תהיה עגלון. והוא קיבל על עצמו, אותו רב קיבל על עצמו להיות עגלון, והבעל שם טוב אמר לתלמידים שלו, שזה זכות גדולה מאוד הייתה לו שהוא יקשיב לו, כי אחרת הוא לא יכול להגיע לתיקון שלו בשום פנים ואופן. זאת אומרת, עד כמה אנחנו בכלל לא יודעים ולא מבינים בכלל מה התיקון שלנו. גם הובא בספרים שבדרך כלל כל המחשבות והרצונות של האדם זה לא באמת מהתיקון שלו. זה מהבלבולים והדמיונות. היצר רע מבלבל בכל מדרגה ומדרגה. אבל
אז הוא שאל אותי, למה יגרה חלקנו של הדור שלנו? למה אנחנו, אין לנו את הבעל שם טוב, צדיק כמו הבעל שם טוב, כמו רבנו, שני פה, אני שאל אותו, יגיע לנו את כל התיקון שלנו. אז אמרתי לו, מה שקיבלתי מזקני ברסלב, שאמרו, באמת, הדור שלנו יש לו זכות גדולה מאוד. מדוע? כי עכשיו זה לא שהלכים לשאול את הצדיק, עכשיו זה התקשרות עם הצדיק, והנשמה של הצדיק כבר מוליכה אותנו ומובילה אותנו בנקודה הזאת. אני יכול להגיד משהו אחד קטן, אני חייב להתפרט דווקא עכשיו. נכון שבמתן תורה, משעות מהלילה עד שעות הבוקר היה כמו שכינה כל הלילה, הרגשת, כולל כולם, כל מי שהוא סביבך? כל עם ישראל מרגיש את זה. כי אני אומר שזה היה בכל בית כנסת לישראל. כל מי שישב ולמד תורה בלילה והלך להתפלל על הבוקר, הרגיש את השכינה הזאת. תכף נדבר על זה. תכף ניגע בנקודה הזאת. בנקודה של מתן תורה. אז ה... אבל איפה אחת זו? אני דיבר על מי שמתקשר עם הצדיק. כן. אז הצדיק מוליך אותנו כבר בדרך שלנו, ולכן צריך הרבה פעמים... התיקון שלנו עובר אלינו לא תמיד בדרך נעימה ומכבדת, לפעמים גם היא לא מכבדת, היא לא נעימה, היא מלווה קצת, לא, זה נדיר, בדור שלנו זה נדיר, אבל לפעמים יש קצת ביזיולות, קצת, אז כמה אדם צריך לשמוח בדבר הזה. ראיתי השבוע מישהו הראה לי באחד הסידורים של הרשש, יש תפילות בסוף הזה, באלוקי נצור, בסוף המידה, אז הוא כותב, יהיה רצון שאזכה לקבל את כל הביזיונות והכישלונות שלי באהבה ולהבין שהכל זה לתיקוני הנצחי. כי באמת, העולם הזה זה 70 שנה ואם בגבורות 80 שנה. זה לא הרבה זמן. וכל מה שעובר עלינו בעצם, בפרט שהאדם מקושר עם הצדיק, את צריך לדעת, זה הכל בא בהשגחה פרטית בדיוק לתיקון שלנו. והאדם אומר, רגע, אבל מפריעים לי. מה זאת אומרת, אם עכשיו לא היו מצערים אותי, לא היו מבזים אותי, לא היו מבלבלים לי את הראש, הייתי יכול לעסוק בדברים טובים. קודם כל, ברוך השם שככה אדם חושב. אבל צריך לדעת, לא מפריעים לך, לא מבלבלים אותך, מביאים אותך לתיקון שלך. רק לנו זה נראה, כי אנחנו לא מבינים, אנחנו לא משיגים מה התיקון שלנו. לכן אנחנו חושבים, תמיד קשה לנו לפרש את זה. אז אחד הדברים זה לקבל מאוד מאוד באהבה את ההנהגה שהקדוש ברוך הוא מוריד עלינו וממשיך לנו. וזה ההתקשרות עם הצדיק, לכן הרבה פעמים, ברגע שאדם מתקשר עם הצדיק, אז יכול לעבור עליו כאלה דברים, אנחנו לא מבינים למה, אבל צריך לדעת כלל גדול, אנחנו לא אמורים להבין, אנחנו אמורים לקבל את זה באהבה, את מה שעובר אלינו, אנחנו לא אמורים להבין את זה. אחרי שנזכה בעזרת השם לדרגה חיה יחידה, נתחיל להבין גם למה כל מה שעבר ומה שקרה ונבין את הכל. אבל עד אז, אנחנו טיפה רחוקים קצת מהמדרגה הזאת, אז לכן, אחד העצות זה לקבל את זה באהבה גדולה, את הדבר הזה. אני אשאל יותר גדול, אנחנו נשאול את הצדיק. מה? זה נכון, יש בזה צד של אמת, מצד אחד זה ניסיון יותר גדול, מצד שני זה גם זכות שכל אחד יכול לקבל את זה, ואפילו גם מי שלא מגיע בפועל אל הצדיק יכול לקבל את זה, כי זה הערה כללית שהקדוש ברוך הוא מזכה את הדור שלנו. אתה צודק, יש בזה, זה ניסיון, צדיק מוליך אותנו בדרך הזה, הניסיון הוא, אתה צודק, הניסיון הוא בעצם להאמין בזה, זה הניסיון שלנו. וברגע של אדם יש ספק, שמיד יגיד לקדוש ברוך הוא, תעזור לי להאמין שבאמת הכל זה בהשגחה פרטית, הכל זה לטובתי הנצחית, באמת לבקש על זה. עכשיו יש סיוע, ברוך השם, בדרך שאדם רוצה ללכת מוליכים אותו, מסייעים לנו להאמין בזה. כי אם לא היו מסייעים לנו להאמין בזה, כולנו היינו היום יורים, ויש לכל אחד איזה קבוצת אנשים שהיה יורה בה בשמחה. מה? לא, לא, יש 2% מהביזיונות שמותר להגיב עליהם, וכל אחד יכול לבחור איזה 2%. מה? אני בדיוק ב-2% האלה. איפה שר 98%? מנהיגים אותי בצורה אחרת. מה? עוד שמנהיגים אותי בצורה אחרת. אתה מרגיש שחסר ביזיונות? לא, חסר ביזיונות שאני לא צריך לענות עליהן. אז בינתיים, עד שתדע מה השתי אחוז שאתה צריך לענות, אתה חושב ש... שתי אחוז, זה... כן, כן. בוודאות.
אז אני אגיד לך משהו, באמת אמרנו בבדיחות השתי אחוז, באמת באמת זה מיליונית האחוז. יש משהו שאני צריך לומר? מה? לא רשות אינם? שכן אני מזמח את זה? אני אגיד לך משהו. צריך לענות רק על איפה שאדם מרגיש שהוא יתפוצץ אם הוא לא יענה. רק בשביל רגיעת הנפש. אם הוא לא יענה, יהיה נזק יותר. כן, אם הוא לא יענה, כן, זה, מה? זה דבר שכן צריך ככה. מה? זה אמת. ראיתי כתוב. רבי צדוק כותב את זה, שמשיח יגאל את העולם על ידי זה שהוא לא יקפיד על אף אחד שום דבר, כחוט השערה. וברגע שיגיע לזה, זה מדרגת היחידה הוא יוכל לגאול את העולם. באמת, אנחנו צריכים לדעת שההקפדה זה תיקון מאוד מאוד גדול לא להקפיד. זה מאוד מאוד גדול, זה תיקון מאוד מאוד גדול. הנקודה הזאת, גם אם נתבונן, כל הסיבה של הגלות זה שנאת חינם, נכון? חורבן בית המקדש השני זה היה על שנאת חינם. איך אנחנו מתקנים את השנאת חינם? את השורש של השנאת חינם, התיקון הפנימי של השורש של שנאת חינם זה לא להקפיד. וזה קשה. יצא לנו קצת לראות כמה מצבים שהרב נמצא, זה ממש רואים את העבודה הזאת של לא להקפיד בצורה נוראית בדבר הזה. לא, הנה הוא אמר קודם, לפעמים האדם לא יענה, הוא לא יענה, אז הוא... לא, אז הוא ירוץ להביא איזה נשק. לא, אבל במקרה שהוא לא ירוץ, הוא סתם פשוט יאכל את עצמו אם הוא לא יענה. בסדר, אז אמרנו. מה שאדם צריך לבריאות הנפש שלו, שיענה. אבל שיבין שהוא צריך את זה לבריאות הנפש שלו. אם הוא עם דוגמה, הוא לא יענה, יכול שזה יותר גרוע חמת הבן אדם. כן, יש סברות כאלה, אבל אל תסתכל על הסברות האלה. רק תראה לבריאות הנפש שלך. מה? זה בניימן. כן. יש כזה... אתה יודע, הרב אומר, הרב ברלנצ'יט אמר, שאביגיל פגשה את דוד, אז היא אמרה לו, מלחמות השם אדוני נלחם. אז הרב פירש, מאיפה ידע שמלחמות השם, על דוד היא אמרה, מלחמות השם הוא נלחם? אומרת, עוד לא פגשתי בן אדם שמגבל כל כך הרבה ביזיונות. אתה מגבל כל כך הרבה ביזיונות, אז אם כך כל המלחמות שלך זה מלחמות השם. זה... עכשיו נוהגים לקרוא את מגילת רות לקראת בחג שבועות, שכל העניין של אחת הסיבות שקוראים את מגילת רות זה בעצם העניין של דוד המלך, שבעצם משה הוריד תורה משמיים, דוד זה הבחינת המלכות, זה לגלות אותה בפועל בתוך הנפשות בעולם הזה. זה הבחינה שלא נחשב דוד אלא להראות תשובת היחיד. לכן יש קשר בין דוד המלך לבין חג שבועות, מלבד שהוא נולד ונפטר גם בחג שבועות. זה אחת הסיבות שקוראים את מגילת רות. כשאנחנו מסתכלים על החיים של דוד המלך, אנחנו רואים את הדברים הכי לא הגיוניים בעולם. נולד ונפטר בשבועות. שבועות? כן. כן. אז רואים את סדר חיים, רואים פה כמובן את ההשגחה הפרטית, אבל זה לכאורה דבר הזוי. עד כמה הוא היה צריך לעבור צער וביזיון בעולם הזה. ולמה הוא זכה להיות רגל רביעית של המרכבה ובחינת מלך המשיח, תקן את כל הסדר של מלכות משיח, בהשם מעלה לדבר או באלוהים מעלה לדבר. אז זה שדוד המלך יכל להעלות את כל המציאות החיים תמיד לשירות ותשבחות לקדוש ברוך הוא. תמיד לחבר את זה עם הקדוש ברוך הוא. לא שהוא תמיד היה בגדלות המוחין ובשמחה. הוא היה, עבר הרבה הרבה צמצומים. דוד המלך. אבל הנקודה שלו הייתה תמיד לחבר את זה. לחבר את המציאות שעובר עם הקדוש ברוך הוא. וזה בעצם תיקון המלכות. מה זה המלכות? תיקון המלכות זה לחבר את הקדוש ברוך הוא עם העולם הזה. זה נקרא תיקון המלכות בשלמות. לא היה לו שום הקפדה? מה? לא היה לו שום הקפדה על אף יהודי? הוא לא נולד ככה. הוא לא נולד ככה. כשהוא הגיע לתיקון, הוא לא יחל שום דבר על אף אחד? זה נקודה מעניינת, השאלה הזאת. כתוב בגמרא, במסכת סנהדרין, אז כתוב שהקדוש ברוך הוא יביא את כולם לעולם הבא, כולל את אלה שכתוב שאין להם חלק לעולם הבא. ושניים מתוך אלה שאין להם חלק לעולם הבא, היו אויבים של דוד, דואג האדומי והאחיתופל. אז שם הגמרא אומרת, שהקדוש ברוך הוא יביא את דואג האדומי ואת אחיתופל גם יביא לעולם הבא. אומרת הגמרא,
ויבואו מלאכי השרת וישאלו את הקדוש ברוך הוא, איך אתה מביא אותם לעולם הבא, מה תענה לדוד שיטען לפניך טענות כנגד דואג האדומי, הוא רצה להרוג אותי כל ימי חיי, מה תענה לו? אז עכשיו זה ככה גמרא אומרת, המלאכים ישאלו את הקדוש ברוך הוא. זאת אומרת, מתי הקדוש ברוך הוא דואג האדומי לגן עדן? זה אנחנו לא יודעים, אבל פשוט שיבוא משיח צדקנו. לא שאנחנו יודעים את התאריך, לא כתוב שם, אבל נגיד, זה בערך 3,500 שנה, 3,300 שנה אחרי שדוד המלך חי. עכשיו, איפה דוד המלך כל ה-3,300 שנה, איפה הוא נמצא? בחלום של משיח. יש מישהו השגה כלשהי איפה דוד המלך נמצא? זאת אומרת, 3,300 שנה אחרי פטירת דוד, שהוא נמצא בגן עדן הכי עליון שיכול להיות, עדיין המלאכים אומרים שיש לו הקפדה על דואג. והם אומרים לקדוש ברוך הוא, מה תענה לדוד? מה תגיד לו? אמר הקדוש ברוך הוא אומר להם, עליי לעשותם רעים, אני אעשה אותם חברים. זאת אומרת שזה נקודה מאוד עמוקה. זאת אומרת, יש משהו שחייב להיות התגלות אור אלוקי כל כך עליון שיחבר את כל נשמות ישראל באהבה בלי שום הקפדה. זה, אבל מה שדוד יכל לעשות, ודאי שהוא עשה את השלמות הכי גדולה בנקודה הזאת. כי חייב תמיד, בכל דבר ודבר, צריך להיות בסופו של דבר סיוע מלמעלה. כמה ימים אנחנו, כמה ימים ספרנו עכשיו בספירת העומר? השנה, כמה ספרנו השנה? 49. מה? מה? 49. גם שנה שעברה, נכון? פשוט כל שנה. מה? זה יוצא 49. אני זוכר שבסוף 49 הפסקנו לספור את ספירת העומר, נכון? תסבירו לי, פשט בפסוק, תספרו 50 יום מאחל חרמש בקמה. מה כתוב בתורה? תספרו כמה? 50 יום. מה? אבל אני לא זוכר אף שנה שספרנו 50 יום. מה, אתם זוכרים איזה שנה? אולי אני לא זוכר. לא, לא הייתה אף שנה. כל שנה אנחנו סופרים רק 49 יום. אבל בתורה כתוב תספרו 50 יום. בקושייה עצומה. זה יש כאלה שמתרצים עד 50. אבל באמת זה קשה לפשט. הפשט אומר, תספרו, זה פסוק מפורש, תספרו 50 יום. באמת, בשמיים מחשיבים לנו שאנחנו סופרים 50 יום. כי את השאר ה-50 אנחנו לא יכולים לספור. השאר ה-50 זה הקדוש ברוך הוא נותן לנו את זה במתנה, ובגלל שספרנו את 49 יום, זאת אומרת, עשינו כל מה שביכולתנו, הקדוש ברוך הוא אומר לנו, אני מחשיב את השאר ה-50, מחשיב את זה שאתם עשיתם את זה. כי אתם עשיתם כל מה שביכולתכם. השאר ה-50 זה כבר ההשפעה שהקדוש ברוך הוא נותן לאדם להגיע לתיקון השלם שלו בכל מידה. בכל דבר ודבר יש בעצם את השער ה-50, שזה התיקון השלם, וזה חייב כבר להיות סיוע מלמעלה. זה הנקודה, נחזור עכשיו לנקודה של הבחינה של הדגלים, שזה בחינת הנקודה של היחידה, ואמרנו קודם, זה ההתקשרות וההתכללות השלמה של האדם עם הקדוש ברוך הוא. באופן כללי, יש שתי דרכים של עבודה. אמרנו, יסוד ראשון, זה סביב אוהל מועד, מנגד אוהל מועד יחנו. זה העניין של סביב בית המקדש, זה סביב הצדיק. עכשיו שזה, אין לנו בית המקדש, זה עניין של התקשרות עם הצדיק. אבל יש גם את העבודה שלנו בזה. יש כמובן את העבודה שלנו להגיע לנקודה של היחידה. מובא בספרים הקדושים שיש שתי בחינות בעבודה של היחידה. נקשר את זה לאיזה קושייה שמקשים בעניין של חג שבועות. כתוב בהלכות חג שבועות, אחד הפוסקים הגדולים, המגן אברהם, אומר, מה הסיבה שעם ישראל ערים בלילות? בליל שבועות הכוונה. למה עם ישראל ערים בשבועות? אומר המגן אברהם, וככה זה מובא, ככה אנחנו נוהגים, מכיוון שעם ישראל ישנו בזמן מתן תורה, מה שעם ישראל ישנו בזמן מתן תורה, לכן אנחנו כנגד זה, מתקנים כנגד זה, ערים בליל שבועות ולומדים תורה. זה ככה, זה ידוע, זה דבר הלכה ידוע. רבי צדוק הכהן מלובלין, בספר פרי צדיק, בעניין שבועות, הוא מקשה קושייה על המגן אברהם. משמע, מדברי המגן אברהם, שיש הקפדה, שעם ישראל עשו לא כראוי, בזה שהם ישנו בליל שבועות. הוא מביא מדרש רבה שיר השירים, שכתוב שם במדרש שהשינה של עצרת ערבה. מהלשון של המדרש, והסתכלנו את זה בפנים, רבי צדוק כותב את זה, ובאמת מדויק,
שאין שום הקפדה על עם ישראל שהם ישנו. מי אמר להם לא לישון בזה? מי אמר לעם ישראל לא לישון אחר כך, באיזשהו שלב, כתוב בזוהר, אז באיזשהו שלב של חזל, התחיל המנהג, המנהג של לא לישון בלילות. אבל למעשה, בתקופת המדבר, רבי צדוק כותב, וזה מדויק מלשון המדרש, כי המדרש משבח את השינה של... שינה של עצרת, משבח את השינה של עצרת. אז אומר רבי צדוק, איך זה מסתדר? אז אומר שם יסוד מאוד גדול. ידוע שכל העניין של שבועות זה הערת הכתר, זה הערת היחידה. זה הנועם העליון הזה שמרגישים בחג שבועות, כי זה העניין של הערת הכתר והיחידה, מה שאמרנו שזה הדגלים, זה ההתקשרות וההתחברות של נשמות ישראל. אומר רבי צדוק, ובאמת יש שתי דרכים להגיע למקום הזה. ושתי הדרכים כמובן אמיתיות, ולא רק זה, לפעמים ככה ולפעמים ככה. אנחנו, זה לא שכל אחד הולך רק בדרך אחת, אלא כל אחד הולך בשתי הדרכים. דרך אחת זה על ידי לימוד התורה וההתאמצות שלנו בתורה. ככל שאדם זוכה יותר ללמוד תורה ולהתאמץ בתורה, אז הוא זוכה להמשיך לאט לאט, כמובן זה זמן, אבל הוא זוכה להמשיך את אור היחידה, אור הכתר עליו, אור הדגלים, הבחינה של הדגלים. זאת אומרת, עצם הלימוד התורה וההתאמצות שלנו, ההשתדלות שלנו בקיום המצוות של התורה, על ידי זה אנחנו זוכים להמשיך על עצמנו את ההערה הרוחנית הזאת של הכתר, של היחידה. זה בחינה אחת של להתקרב, לקבל את האור של היחידה. אבל אומר רבי צדוק דבר נפלא, יש בחינה ללכת לישון ולקבל את אור היחידה. מה זה העניין של השינה? העניין של השינה זה שאדם מבטל את עצמו לגמרי. הוא אומר לקדוש ברוך הוא, אני לא יודע כלום, אני לא מסוגל לעשות שום דבר, אני מוסר את עצמי לגמרי בידיך. וזה סדר עבודה שונה, הסדר של הבחינה הזאת, שהאדם מרגיש, זה עובר אלינו בתקופות בחיים או במצבים שונים בחיים שלנו, שאנחנו מרגישים שאנחנו חסרי אונים. ברגע שאדם מרגיש שהוא חסר אונים, בכל מיני מצויות שקורות לנו בחיים, אנחנו מרגיש שאנחנו חסרי אונים, יש עבודה. זאת אומרת, זה כנגד העבודה של השינה. כשאדם ישן, בידך הפקיד רוחי. אדם מבטל את עצמו לגמרי, מוסר את עצמו לקדוש ברוך הוא. יש עבודה של שינה להיות ער. לישון בזמן העירות. מה זה? אנחנו מוסרים את עצמנו לגמרי בידי הקדוש ברוך הוא. אומר רבי צדוק, גם בזה שאדם מוסר את עצמו לגמרי לקדוש ברוך הוא, גם בזה הוא ממשיך על עצמו את אור היחידה ואת אור הכתר. זאת אומרת, בעצם יש עבודה של עשייה על ידי לימוד התורה, קיום המצוות, ההתחזקות שלנו. אנחנו מתקרבים לאט לאט, ממדרגה לאט לאט אנחנו מתקרבים למקום הזה, כי כשאדם לומד הוא מתקרב, הוא מתקרב. לימוד התורה זה כל חלקי התורה. כל דבר שאדם לומד מחלקי התורה, הוא מתקרב לבחינה הזאת. זה סדר אחד של עבודה. סדר אחר של עבודה זה הבחינה של אני מבטל את עצמי לגמרי. מה זה הביטול עצמי לגמרי? אני לא יכול לעשות שום דבר. לפני הרבה שנים הייתי קשור עם אחד הצדיקים שהזכרתי אותו הרבה פעמים, אדמו"ר מפוריסוב. ופעם אחד הוא מסר שיחה על עבודה כנגד תאוות אכילה. ואז הוא אמר שזה מאוד קל לעבוד על תאוות אכילה, רק צריך להתפלל לזה, לא לבוא בגבורה. זה שאדם יעשה גבולות, גדרים, תפילות, הוא נתן סדר עבודה שלם. אחר כך, אחרי שבועיים, שעשינו את כל הסדר שלו, וראינו כמה שזה קל, שאדם מתפלל, אדם עושה הכנות, אדם מגביל את עצמו, כל זה טוב עד הביס השני. ברגע שאדם לקח שני ביס, פתאום זה כמו קיבל בוחיל אחרים לגמרי. פתאום הוא נזכר שהוא עובד על תאוות אכילה, אחרי שזה שוש שניצלים, פתאום הוא נזכר שהוא בעצם עובד על תאוות אכילה. אז שאלנו אותו, אני שאלתי, מה? איזה סוגיה עסקנו. כן, פתאום אדם חוזר לו המוחיד. אחרי ששניצלים, יכול להיות שיש בזה איזה סוד של הששניצלים. אדם פתאום הוא נזכר שהוא בכלל... אז שאלתי אותו, אמרתי לו, שלפעמים זוכים איכשהו להרגיש איזה כוח להגביל את זה, אבל לפעמים האדם רואה שמשהו בתוך האוכל יותר חזק ממנו. אוכל, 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 וחסר עונים. שאלתי אותו, מה עושים אז? יש עבודה אז שחסרי עונים? אז הוא אמר, עכשיו יש עבודה יותר גבוהה מהעבודה של ההשתדלות. איזה עבודה יותר גבוהה? הוא אמר,
תגיד לקדוש ברוך הוא בלשון הזאת, ככה הוא אמר לי, תגיד ללשון בקדוש ברוך הוא, לקדוש ברוך הוא בלשון הזאת, תגיד לו, כשאתה עוזר לי, אני יכול להיות מלאך, כשאתה עוזב אותי, אני מיד בהמה. האדם הוא בהמה, תושיע השם. זה העבודה של החוסר עונים. העבודה של החוסר עונים זה בכל מיני מצבים, זה שאדם רואה משהו יותר גדול ממני, יותר חזק ממני, קורה, מה העבודה? למסור את כל כוחותינו לקדוש ברוך הוא. אומר רבי צדוק דבר נפלא, עם ישראל שיצאו ממצרים, זה לא, ברוך השם על כל חג שבועות שהקדוש ברוך הוא נותן לנו במתנה, אבל זה לא היה מתן תורה של, של המדבר, במדבר. עם ישראל השיג, ואומר רבי צדוק, שהשגה נכונה ואמיתית הם השיגו, שאין להם שום דבר, הם לא יכולים לעשות שום דבר כדי להכין את עצמם לקראת מתן תורה, לקראת ההתגלות הזאת. ואז הם אמרו, אנחנו נלך לישון כדי לבטל את עצמנו לגמרי לקדוש ברוך הוא. אומר רבי צדוק, וכן ייתן לידידו שינה, כן, וכן נתן לידידו, לעם ישראל נתן שינה באותו לילה, ושינה, ועל זה אומר, המדרש אומר, שנת עצרת, שנת חג שבועות, שינה ערבה. זה שינה, באמת הם צדקו בזה. אומר, באמת, אנחנו היום לא ישנים, משתדלים לא לישון, אומר, כי עכשיו העבודה שלנו זה יותר העבודה של העשייה. אבל אם אדם נרדם תוך כדי הלילה, אז יש לנו לצאת ידי חובת שתי הדברים האלה. אבל על כל פנים להמשיך, מה ששייך לנו בהמשכה של ההערה של היחידה, של הקטר של הדגלים, זה או שאנחנו זוכים בעשייה שלנו, שזה בלימוד התורה, במצוות, שיחות חברים, תפילה, התבודדות, כל דבר טוב שאנחנו עושים ממשיך עלינו את ההערה הזאת. צריך לדעת, זה ממשיך מאוד מאוד, רק לא מראים את זה לאדם בעולם הזה. אדם לומד בעולם הזה חומש, משנה, גמרא, מה שאדם לומד, צריך לדעת, זה מגיע למקום מאוד מאוד גבוה, רק שלא רואים את זה בעולם הזה. צריך לדעת, כל, סיפר לי אחד, איזה יהודי צדיק מאוד, מאוד מירושלים, שאדם לומד משנה אחת, אם היינו יודעים מה אנחנו לומדים, מה אנחנו פועלים בלימוד משנה אחת, לא היינו מפסיקים ללמוד משניות, בהבנה פשוטה, רק להבין את הלשון הפשוטה של המשנה, מה פועלים במשנה אחת. כל שכן, כל שאדם יותר לומד, מעיין בספרי חסידות, בהלכות, כל דבר ודבר, הלימוד והעשייה היא ממשיכה אור רוחני מאוד מאוד גבוה, רק שלא מראים את זה לאדם בעולם הזה, לא, מה שבעצם הוא פועל בבחינה הזאת. זה דבר אחד. דבר שני, זה כשאנחנו מגיעים למצבים של החוסר עונים, ככל שמתקרבים לבחינת העניין של משיח, זה הולך ומתגבר העניין של החוסר עונים. זה מה שהמשנה בסוף מסכת סוטה אומרת, אין לנו על מי להישען, על אבינו שבשמיים. כי ההמשכה של אורו של משיח, יש שתי מדרגות באורו של משיח, יש בחינת כתר ויש בחינת חוכמה דה כתר, זה כתר דה כתר וחוכמה דה כתר, זה שתי מדרגות בגילוי אורו של משיח. את החוכמה דה כתר, שזה בחינת חוכמת המשיח, אנחנו ממשיכים את זה עלינו על ידי העשייה שלנו, אבל את הכתר דה כתר אי אפשר להמשיך על ידי עשייה. שם זה בחינת השער החמישים, שם זה בחינת הביטול השלם של האדם לקדוש ברוך הוא. יש ספר של רבנו הארי, פירוש על מגילת רות, וזה מאוד מעניין שזה אחד הספרים היחידים שרבנו הארי רשם בלשון שלו, כי הוא לא היה רושם כמעט כלום, ממש מעט, וזה ספר פירוש על מגילת רות. שם בספר הוא כותב על הפסוק, הזכרנו אותו בעניין אחר את הפסוק הזה, ויאמר בועז אל רות, ליני עד הבוקר, וטרם יכיר אשת רעהו תלכי, ואם יגלך טוב יגלך, ואם לא חי השם אנוכי יגלך. לא, ואם לא, אנוכי יגלך, אנוכי יגלך, חי השם, ליני עד הבוקר. אז את הפסוק הזה רבנו מפרש שכל על סודות הגאולה. אומר רבנו הארי מפרש את כל הפסוק הזה, דברים מופלאים מאוד על עניין של הגאולה. ואז הוא אומר, ותלכי בטרם יכיר אשת רעהו. אז הוא דורש את כל זה, הוא אומר, שיהיה עלייה מאוד גדולה לשכינה, טרם הגאולה,
טרם יכיר איש את רעהו, אז הוא אומר, מה זה טרם יכיר איש את רעהו? טרם שנכיר את הקדוש ברוך הוא, טרם שנכיר את המשיח, טרם שנכיר אחד את השני, הכוונה התחברות והתקללות של אהבת ישראל אחד עם השני, לפני שנגיע לזה, כבר יהיה עלייה גדולה מאוד לשכינה, ותתחיל אור הגאולה. אבל הוא אומר, אומר רבן הארי, זה יהיה בבחינה פנימית ולא בבחינה חיצונית. מה הכוונה מבחינה פנימית? הוא אומר, נשמות ישראל התחילו כבר להכיר את הקדוש ברוך הוא, לראות את האמת, שיש מלך לעולם, הכירו את המלכות של הקדוש ברוך הוא, אבל, אומר, אבל יהיה להם עדיין קשה מאוד בעניין העשייה. וזה יהיה ניסיון, שמצד אחד, בפנימיות, בלב, במחשבה, בדעת, יהיה הרבה אמונה, הרבה מאוד גילו של אמונה ושל דעת, אבל להביא את זה לעניין של עשייה יהיה מאוד קשה. וזה ניסיון שלא לא ליפול בדעתנו במקום שאנחנו לא מצליחים לעשות. אנחנו או תמיד צריכים להשתדל לעשות סור מרע ועשה טוב. תמיד להשתדל לעשות סור מרע ועשה טוב. אבל לא ליפול בדעתנו כשאנחנו רואים שהעשייה לא מצליחה בידינו. כי באמת עכשיו יש אור פנימי. וברוך השם אנחנו רואים את זה. הפנימיות מאוד מאוד מתגלית, אין עכשיו אדם שלא מאמין בדבר הזה, אבל העשייה היא עדיין קשה. כולם רוצים, היום כמעט כולם היו רוצים רק להיות עם הקדוש ברוך הוא, בתוך תורה, בתוך תפילה, במצוות, במעשים טובים. ולא ליפול בדעתנו שעדיין המעשה לא עולה בידינו. זה חלק מההנהגה. זה כותב רבנו הארי על העניין של הפסוק הזה. אותו יסוד מובא גם בספר של הרמח"ל במאמר הגאולה. אז הוא אומר ששני שלבים יש בגאולה, פקידה וסחירה. הפקידה זה הבחינה הזאת שהקדוש ברוך הוא פוקד אותנו. איך הוא פוקד אותנו? על ידי האור הפנימי. היום הם רואים יותר ויותר, אפילו שעכשיו רואים בתקשורת כביכול, או בכלל בעולם, זה נראה בחיצוניות, במעטפת החיצונית, זה נראה כולם רחוקים מהקדוש ברוך הוא. אבל צריך לדעת, כולם קרובים לקדוש ברוך הוא. יש, לא יודע, יש אולי איזה אחוז מסוים, לא גדול, של מרידה. לא נכנסים בכלל לפרש אותם. אבל רואים שרוב עם ישראל, רוב האנשים הפשוטים בעם ישראל, מאמינים בני מאמינים. וכולם ברגע אחד רצים לקדוש ברוך הוא. אז זה העבודה שלנו, לזכות בעזרת השם, שנזכה להתגלות אור הדגלים עלינו. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.